אוקיי. אז שלום לכולם, לכל מי שעוד לא מכיר אותי, אז שמי איריס רון, אני מנהלת של פורום משאבי אנוש של ישראל כבר 10 שנים, ואני היום עושה, רגע, אני חושבת שאני שומעת את עצמי, אז אני אעשה מיוט. ואני כיום עושה עבודת דוקטורט על מנהלות משאבי אנוש, אחרי 10 שנים של עבודה איתן. והדוקטורט הוא על נושא של קידום נשים לתפקידים בכירים בארגונים. אני ממש לקראת הסיום שלו ויש מסקנות מהממות. קודם כל אנחנו רואים שאין דבר כזה תקרת זכוכית, זה אחת המסקנות של הדוקטורט. יש אם כבר רצפת דביקה, שזה מושג חדש, שלפעמים נשים בתפקידי ניהול ביניים מעדיפות להישאר בתפקיד ניהול ביניים ולא רוצות להתקדם. ומכל מיני סיבות, ואני באמת חוקרת את הנושא הזה של מעכבים פנימיים וחיצוניים, מקדמים פנימיים וחיצוניים, והמסקנה הנוספת היא שהגורמים המקדמים, ובפרט הגורמים הפנימיים המקדמים, שזה איך שמנהלת תופסת את עצמה, איך שהיא רואה את עצמה מתפתחת מקצועית וכולי, זה משפיע בצורה הכי משמעותית והכי גדולה על ההתפתחות ועל הקידום שלה לתפקיד בכיר. עוד משהו מתוך המחקר, מתוך הספרות המחקרית, אני רוצה לשתף אתכם גם, שמצאנו שחקרו בארצות הברית לפני לא מעט שנים, חברות ולא סתם אלא 2,000 חברות, שיש להם הון או לפחות ערך שווי של מעל 400 מיליון דולר, ומצאו שבכל אחת מהחברות, ברגע ששמו מנהלת בתפקיד בכיר בהנהלה, מיד, או תוך זמן קצר, ערך החברה עלה בין 2 ל-4%. עכשיו תחשבו, 400 מיליון דולר, זה המינימום כדי להיכנס למחקר. אנחנו מדברים על מינימום 8 מיליון דולר, שמרוויחים אותו בככה, מזה שמכניסים אישה סופר כישרונית, סופר מקצועית, סופר יעילה, עם ניסיון רחב ועם השכלה רחבה לתפקיד בכיר בהנהלה. זה הכל. פשוט שמים אותה בהנהלה וכבר עולה הערך. תשאלו למה. מסתבר שניהול נשים מאוד מוערך והיכולות הנשיות מאוד מוערכות. ו, ומשקיעים מרגישים יותר ביטחון להשקיע בחברה שהם יודעים שיש אישה במה שנקרא ב-C-Level. אז זה ככה קצת פרפראות מתוך הדוקטורט שרציתי לשתף אתכם. ונעבור עכשיו לצביקה אורן ונשמע הרצאה מרתקת על נושא גנאולוגיה וחקר משפחות יהודיות ברחבי העולם לאורך ההיסטוריה. אז צביקה, בבקשה. תודה רבה, שלום לכולם, צהריים טובים. תודה לאיריס על ההזדמנות להציג את עצמי. אז, אז אני צביקה אורן, אני דור שני לניצולי שואה. ההורים שלי נולדו בבודפשט ב-1925 וב-1931, ואחרי תלאות המלחמה הגיעו לארץ. ו... ובעצם כשאני נולדתי למשפחה שלי, הם לא בדיוק סיפרו וגם לא היו מוכנים, גם בהמשך של החיים שלנו, לא היו מוכנים כל כך לספר את מה שקרה להם בשואה ומשפחה בכלל. וזה דבר שהציק אישית, הציק לי במשך הרבה שנים, וכמובן, כמו שקורה להרבה אנשים כמוני, כשאין כבר את מי לשאול, אז הצורך הזה נעשה עוד יותר חריף. וכשהם נפטרו ב-2004 ו-2007, אני בעצם התחלתי את המסע האישי שלי בגנאלוגיה, שעכשיו אני יודע לקרוא לזה, זה חקר המשפחה. ובעצם ההרצאות שלי מסתובבות סביב נושאים שונים שקשורים לגנאלוגיה, גם דברים כלליים וגם דברים יותר אישיים שלי.
בכל ההרצאות האלה אני גם מביא דוגמאות, ורוב התמונות שם הן תמונות אישיות של המשפחה שנשמרו, שהשגתי וכן הלאה, מסמכים, עניינים, וגם אני מכניס סיפורים, סיפורי מחקר, גם מהמחקר שלי וגם מחקר שעשיתי עבור אחרים. את המסע שלי התחלתי בזמן שעוד הייתי בקריירת ההייטק שלי, הייתי 11 שנים בצבא אה, ביחידת מחשוב, ואחרי זה עבדתי עוד 24 שנים באמדוקס. אז בהתקשר למה איריס סיפרה קודם, אז אני יכול ממקור ראשון להגיד שהרבה מאוד נשים היו מנהלות בכירות מאוד איפה שלא הסתכלתי. תמיד הייתה איזה מנהלת חטיבה אחת או שתיים, ומנהל חטיבה זה מישהו שחולש על בערך 1,000 איש, תלוי באיזה זמן, אבל משהו כזה. אז אתנחתא לאיריס. אז היום אני עצמאי, אני עזבתי פחות או יותר את ההייטק, אבל אני כמובן לא שכחתי שום דבר, הרעיונות או המוטיבציה של להשתמש בכלים טכנולוגיים עבור הגנאלוגיה זה חלק משמעותי ממה שאני עושה, ויש לי הרצאה שאני בהחלט אה, מייעד אותה לארגוני הייטק, לארגונים שבהם אני יכול לבוא ולהגיד, לדבר בשפה שלהם, בשפה של תכנות, ולהראות, ואנחנו נראה את ההרצאה הזאת עוד מעט, על איך הטכנולוגיה התקדמה ועוזרת לנו במחקר המשפחתי. אז זאת אני חושב הקדמה, ועכשיו אני אעשה אני אכנס למצגת. עוד דבר שאני רוצה להזכיר, שבמהלך השנים האלה גם היה לי תפקיד בעמותה לחקר שורשי המשפחה, הייתי מנהל אתר האינטרנט שלהם 3 שנים בהתנדבות, וגם עשיתי לפני כמה שנים קורס, קוראים לזה שליחי זיכרון, במכון שם עולם בכפר הרועה. הייתי החילוני היחיד שם, אבל הכל בסדר. אז עכשיו אני מעביר להרצאה, אני אעשה לנו share, שפה וכזה, יפה. וזה אנחנו לא צריכים, ומה זה? עשיתי שם. רואים אותי או רואים את המסך שלי? לא רואים שומע? אותך. אתה צריך רואים אותי. שאני אאשר לך שיתוף אולי, כן, או עשיתי שלא, share. לא, הנה, אני עושה מולטיפל, בסדר. זהו, עכשיו כן, יראו. עכשיו אני רואה. מצוין. טוב, אני אזיז את זה כדי שאני... אה, רואים אותך למעלה, זה בסדר. אוקיי, רואים אותי למעלה, אבל זה אני מקווה לא מפריע שאני מסתכל הצידה. אז ההרצאה הראשונה אנחנו עושים פה כזה מין טעימות, אני כן מכניס עוד מישהו, מירי גל נכנסה עכשיו. אז ההרצאה הראשונה שאני קורא לה הרצאת מבוא ממש לגנאלוגיה, היא שמות משפחה, כיצד הכל התחיל, ובהרצאה הזאת אני מספר, אני מראה את ההיסטוריה, מכיוון דרך אגב זו הרצאה די פעילה, כי כולנו מכירים שמות משפחה, אנחנו מזהים אחד את השני, אנחנו הולכים ברחוב, אז הרחוב הוא על שם, מישהו מחכה, אני אכניס אותם, או שאני אדמיט עוד. יפה, אז הוספתי עוד 2 אנשים, סליחה. אז זאת הרצאת מבוא, והיא הרצאה פעילה, אנשים משתתפים ואני נותן, אנחנו מדברים על נושא מסוים, ואז אנשים נותנים דוגמאות, ובסוף אני גם עושה חידון, אז זה כזה מעניין. בסך הכל שמות משפחה, כמו שאנחנו מכירים אותם היום, לא התחילו כל כך מוקדם, התחילו בערך לפני 250 שנה, שמות משפחה כמו שאנחנו מכירים אותם היום.
ובהרצאה הזאת אני מראה את ההיסטוריה, איך זה התגלגל. אז זה הסילבוס של ההרצאה. בתמונה שאתם רואים זה בעצם, אה, זה סבתא רבא של אשתי עם שתי בנות. זה אזור, היה הונגריה, היום זה אוקראינה. אז אנחנו מדברים על שמות בימי קדם. אני לא חושב שאני צריך לקרוא את מה שכתוב פה, זה רק בשביל להבין. ואז יש לנו לקראת הסוף את הנושא של העברות שמות משפחה, או עברות וגם אינגלוז, כן? כל עניין של הגירה הוא נושא בתוכו שינוי של שם, גם שמות פרטיים וגם שמות לועזיים. אז יש לנו את חוק השמות גם כן, ובסוף, אם מספיק לנו הזמן, אבל תמיד מספיק הזמן, אז יש חידון הנותן שמות, דוגמאות של שמות של אנשים כמו שאנחנו מכירים אותם היום, ואנחנו, סליחה, הפוך, אני מראה את השמות הישנים ואני שואל, אוקיי, מי זה? ואז מזהים את השמות החדשים. למשל, דוד גרין, דוד בן גוריון, ויש דברים, בוא נגיד, טריוויאליים, יש שמות שהם הרבה פחות טריוויאליים. צביקה, יש לך את השקף של זה, דוד בן גוריון וכולי? אז זה הצו, ובואו נקפוץ עליו. לא, אין לי אותו פה, שנייה, יכול להיות אוקיי. אז שהוא דוד בן פה. גוריון זה דוד גרין, ויש עוד הרבה כל כן, מיני אבל אם אני שמות. אראה לכולם את החידון, אז כולם ידעו את התשובות, מה? אוקיי, בסדר. לא, כן. לא נעשה להם ספוילר. אז בעיקרון, זה בעצם התאריך הקובע, שבו הצאר החליט שצריך שמות משפחה, כמו שאנחנו מכירים אותם היום. ועם זה אנחנו ממשיכים הלאה. הרצאה נוספת שיש לי היא בעצם הרצאת מבוא, מה זה בכלל גנאלוגיה, מה זה חקר משפחה, ואנחנו פה מדברים על איך אנחנו מקשרים את זה, למה זה כל כך מסובך, מה קרה שאנחנו צריכים את זה בכלל, ולמה זה כל כך קשה לנו להשיג את זה. התמונה שאתם רואים פה זה הצד של אבא של אשתי, זו תמונה מ-1930 בערך, מגרמניה, מלייפציג. אז זה גם כן מעניין לראות בתמונות איך האנשים התלבשו, מה הייתה האופנה באותו זמן. אתם יכולים לראות שהילדות הקטנות, לשתיהן מחיות ולשתיהן יש סרט לבן. אז יש גם סרט כזה, אבל זה לא ענייננו. אנחנו בעצם מדברים על גניאלוגיה או על חקר משפחה, בעצם זה ההיסטוריה של בן אדם אחד, של בן אדם יחיד. אני מנסה עוד מישהו מאשר. ובעצם אנחנו מחפשים מסמכים או עדויות על אדם אחד כדי לחבר אותו לאנשים לאנשים שלנו, למשפחה שלנו. נמשיך הלאה. ככה. אז למה זה כל כך מסובך? אז למשל, אחת הסיבות זה שבעבר בכלל לא היו שמות משפחה, ואז רק מתקופה מסוימת אנחנו באמת יכולים אה, לקשר מפה לשם. ואני קופץ לאחד האחרונות, מלחמות וחילופי שלטון. אותו סבא של אשתי, הוא נולד בצ'כוסלובקיה, הוא הלך ללמוד בבית ספר בהונגריה, הוא חזר לשרת בצבא הצ'כי, ובסופו של דבר, אם הוא היה נשאר לגור באותו כפר, הוא לא זז מאותו מקום, הוא היה גר היום באוקראינה. אז זה דוגמאות של מלחמות וחילופי שלטון, האנשים לא זזו מהמקום, אבל הריבון כן, ולכן גם המסמכים השתנו. אז זה עוד נדבך לכמה זה מסובך. הרצאה נוספת שיש לי, שהיא הרצאה באמת אישית, אני קורא לה איך צומח עץ, ופה אני בעצם מספר על הדרך שלי. אתם יכולים לראות פה עץ ההתחלה, זה עץ ההתחלה של המשפחה שלי, עם זה בעצם התחלתי, כמו שסיפרתי לכם את התהליך האישי שלי, וזאת תמונה של בערך מה שיש לי היום. זה כבר קצת יותר גדול, אבל זה מה שנכנס בתמונה. אז אני תוך כדי ההרצאה הזאת מתחיל בעץ הקטן ומראה כל מיני צעדים מה עשיתי כדי להגדיל ולהגדיל ולהגדיל. וכמו שאני מתחיל את ההרצאות שלי, אז אני מכניס עוד מישהו.
אז אני אומר שהיום אני יודע 6 דורות אחורה, כשמזמינים אותי לעלות לתורה בבית הכנסת, אז אני יכול להגיד שאני צבי בן הרמן וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז זו דוגמה. בכל ההרצאות שלי, בסוף ההרצאה, השקף האחרון זה שקף המקורות. ואז מי שבאמת זה מעניין אותו, ורוצה להמשיך ולהיכנס לנושא, אפשר לקבל את השקף הזה, שם לינקים לכל מיני מאגרי מידע וכל מיני, מה שאנחנו צריכים, מה שעושה את החיים שלנו מסובכים, בואו נקרא לזה ככה. אז זה איך צומח עץ, יפה. הרצאה מיוחדת על עיתונות. מה העיתונות או איך העיתונות עוזרת לנו במחקר הגנאלוגי שלנו. אז הנה פה יש דוגמה של מחקר שהוא אישי. בחפצים של אמא שלי מצאתי את התמונה של הגברת הצעירה הזאתי, ומאחורה, לא תמיד כתוב מאחורה, במקרה הזה מזל כתבו מאחורה, פלנר ורה, בית ליד, בית עולים, מחנה בית. אז מסתבר שב-1950 בבית ליד הייתה מעברה, ואני התחלתי לחפש מי זו אותה ורה פלנר, שאימא שלי כמובן לא הזכירה מעולם, ושם המשפחה לא מתאים, כך היא כנראה לא קרובת משפחה. והצלחתי למצוא מפה ומשם, שלמשל, אימא שלי גם כן קוראים לה ורה, שכחתי להגיד את זה. ומסתבר ששתי הבחורות, אימא שלי לפני שהיא הגיעה לארץ, לפני שהיא הייתה נשואה, והגברת ורה הזאת, הגיעו שתיהן מהונגריה כנראה, והם עלו באותה אונייה, באותה הפלגה בדיוק. זאת אומרת, ברשימת הנוסעים של האונייה, יש שתי ורות, אחת האימא שלי ואחת הגברת הזאת. בהמשך מצאתי, וזה מה שנחמד כאן, מצאתי עליה כתבה בעיתון. ומה שכתוב בצד ימין אתם יכולים לראות שבעצם היא התחתנה בארץ ובעלה זכה בפרס הגדול של מפעל הפיס. זה היה בזמנו, היה כתוב שם למטה יותר, נדמה לי שזה היה 2,000 לירות. אני לא זוכר אם איריס אם אמרנו את זה, אבל לא משנה. באותו חיפוש כבר אמרתי, אוקיי, אז מה זה המקום הזה שמדובר, שכתוב כאן שיכון עולים חדשים ותיקים מספר 377 נתניה, אז מצאתי כתבה אחרת שהסבירה על המקום. אז זה לא רק המקום הספציפי של הבן אדם, אלא גם ההוויה ואיך ומה. ועכשיו אני רוצה לשאול את הקהל, מי שפה אני אעשה סטופ שייר לשתי דקות, מה אתם הייתם עושים אם הייתם זוכים בפרס הראשון בפיס? אז היום הפרס הראשון בפיס זה בערך 1,500,000 שקל, ויש לכם רעיון מה הייתם עושים עם זה? זו שעה קשה של חשיבה להיום. בסדר, אני מנסה פה לתת איזשהו טריגר, כי ברגע שהראיתי את זה לאיריס, היא אמרה, הייתי, מה זה, קונה דירה, נכון? אז ברגע שהיא אמרה קונה דירה, מה שגיליתי שהגברת ורה פלנר ובעלה, עם התינוק, פה, אני לא יודע, אחר כך נסתכל עוד פעם, יש תינוק על הברכיים של הגברת ורה, הם היגרו לארצות הברית. עכשיו, אני לא יודע אם זה בגלל שבאמת זכו בפיס וזה מה שזה, אבל עשיתי עוד שלב נוסף במחקר ובדקתי כמה היו שוות ה-2,000 לירות האלה ב-1953 כשזה קרה. אז זה לא היה כל כך הרבה, ואיריס, אני נורא מצטער, אבל אי אפשר היה לקנות דירה ב-2,000 בפרס הראשון של הפיס של אז. גם היום זה קצת מוגבל, אבל אחרת. טוב, אני חוזר להרצאות נוספות. איפה אנחנו נמשך? פה. יפה. אז בהרצאה הזאת של העיתונות, אני מראה כל מיני גזרי עיתונות שקשורים בצורה כזאת או אחרת למחקרים שאני עושה. אני בעצם מראה גם בהרצאה הזאת וגם בהרצאות האחרות מה אפשר למצוא. זאת אומרת,
יש מרחב אדיר של דברים שאפשר למצוא, למשל בעיתונות, עד סוף שנות ה-60 היו מפרסמים, הרבנות הראשית הייתה מפרסמת את הזוגות שנרשמו לנישואין. ושם יש נתונים מאוד יפים, כי בעצם ברישום נישואין או בבקשת נישואין יש 6 שמות. במקרה של העברית אין את השם של האימא, אז יש רק 4, אבל ברישום נישואין שבן אדם מתחתן, אז נותנים גם את השמות של ההורים שלו, זה מקור מאוד רציני למידע. דוגמה נוספת שנותן, עשיתי מחקר לגברת בארצות הברית, ואחד הסבים שלה נפטר ב-1940 בירושלים, ובינינו כשאנחנו מוצאים תאריך פטירה זה נורא נחמד, כן? מצאנו עדות מסוימת, אבל איך הוא מת? למה הוא מת? אולי הוא היה צעיר, אולי... אנחנו לא יודעים. אז אני מצאתי כתבה בעיתון ב-1940 שסיפרו שם איך הבן אדם הזה מת. הוא חזר הביתה עם השקים שלו, עם השקיות שלו מהחנות, הוא הרגיש לא טוב, הוא נפל, אף אחד לא בדיוק שם לב, רק אחרי דקות ארוכות הביאו 2 דוקטורים, קבעו את מותו. אז אנחנו פתאום מוסיפים איזשהו נדבך אחר לגמרי לעובדה הזאת של פטירה. אז רגע, זו... צביקה, אתה החלפת את השקופית, או שזה רק אצלי ככה אני נשאר עם מחפש אום ח'אלד ליד נתניה? תגידו לי אתם, רואים אותי עוד? רואים אותך ואת אום ח'אלד ליד נתניה. רואים את המסך השני שלי, בסדר, הבנתי. מעניין, כי הוא עושה לי סימון אחר. אוקיי, בוא כן, ננסה. ככה זה שאתה הייטקיסט ויש לך 2 מסכים. זה יותר מסובך. עכשיו רואים? אה, לא, עדיין רואים את אום ח'אלד ליד נתניה. בסדר, אבל גם אותי רואים? כן, ודאי, ודאי, זה כן. אה, אז משהו פה מוזר. שכאילו אני נתקעה אומר, המצגת או משהו כזה. אני אעשה ככה וזהו. זהו, עכשיו אני לא מראה את המסך, אני מראה את המצגת. כן, ועדיין זה על אום ח'אלד. לא, אני הבעייתי. אה, אוקיי. אני גם מופיע? כן, כן, אבל בצד כזה, הכל פה- בסדר, רק צריך פשוט להתקדם עם אז בואו נעשה את זה השקופית. ככה. עכשיו לא רואים אותי? רואים אותך כל הזמן, בצד, בקטן, הכל טוב. רק מה, בזמן שעצרת את המצגת וראינו רק אותך, אז או, אז זהו. עכשיו, לא, עדיין, עכשיו רואים רק עכשיו אותך. זה רק אני, עכשיו זה כן, רק אני. כן, כן, דפנה גולן הכנסתי אותה שוב. כן. אני, אולי ככה? לא. סקרין 2. או, ועכשיו? תכף, רואים את המצגת מצוין, רואים אותך גם בצד, אבל עדיין זה על אה, אותו כן, שקף על אום כן, ח'אלד. אני לא זזתי ממנו. אוקיי, אז לא הייתה לא שום בעיה. זזתי או, ממנו. הנה. אוקיי, לא, מה שהטריד אותי זה שרואים גם אותי כן, בסדר. כן, הכל אז זה בסדר. היה בסדר כל הזמן. אוקיי. זו הרצאה אחרת, שאני קורא לה, רגע, אני מסתבך פה עם איפה הזום שלנו? ככה. אוקיי. זו הרצאה אחרת שאני קורא לה מסלול החיים בראי הגנאלוגיה. ואני נותן כאן בהרצאה הזאתי דוגמאות של מסמכים שונים, שזה בעצם זה גנאלוגיה, אנחנו מחפשים מסמכים ועדויות מהסוג הרשום, ההיסטוריה. אני מראה כאן דוגמאות על מסלול החיים של בן אדם. כשאתה נולד זה נרשם, כשאתה הולך לבית ספר זה נרשם, כשאתה מתחתן, צבא, פטירה וכן הלאה, כל הדברים האלה נרשמים על ידי הריבון, אבל יש מסמכים נוספים כמו 2 הדוגמאות האלה. אלה 2 הסבים שלי, מצד ימין זה הסבא ההונגרי, שבעצם שניהם הונגרים, זה לא משנה. הימני זה מצד אימא, וזה בעצם כרטיס חופשי חודשי לחשמלית ב-1939 בבודפשט. אז זו דוגמה נחמדה, מכיוון שפה יש לי בעצם לא רק את התיעוד ויש פה את החתימה שלו בכתב ידו, אלא יש גם תמונת פספורט שלו.
אז אני יכול לדעת איך סבא שלי נראה ב-1939. יש פה יתרון. מצד שמאל זה הסבא השני שלי שעלה לארץ, ופה אנחנו לומדים קודם כל איפה הוא גר. ג'בליה הדרומית זה היום יפו, כתוב גם שיכון יפו, וזה גם מעניין שהוא היה צריך לקבל אישור להיכנס לשם. עכשיו אנחנו כמובן, ברגע שמצאתי כזה דבר, אז שני הדברים האלה נמצאו בחפצים של ההורים שלי, כאילו זה נשמר מאז, המסמך הימני בעצם שרד את השואה והגיע, זה חלק מהסיפור. אז בהרצאה הזאת אני מראה כל מיני דוגמאות מכל מיני מקומות, לא רק הונגריה וישראל, יש לי דוגמאות מאלג'יר ומפולין ומגרמניה. אני מנסה לטבל כמה שאפשר ולנסות לכסות כמה שאפשר. אם אני מזכיר שנייה, אז ההרצאה של השמות משפחה, גם שם אני מנסה לתת שמות משפחה מרוב העדות. אני כמובן לא יכול הכל, אבל זה מה שאני מנסה לעשות. בואו נמשיך הלאה לפה. או, ההרצאה מצבות, מה הן מספרות? אז חוץ ממסמכים וסיפורים ותמונות, יש גם מצבות. אז יש פה שתי דוגמאות של מצבות מאוד מיוחדות מבחינתי, או אני חושב שמבחינת כולנו. פה בעצם הבן אדם, כשהוא נפטר, הוא כתב את הסיפור על עצמו, על המצבה. יש כל מיני סוגים של מצבות, יש מלא סימנים, יש ראשי תיבות, כל הדברים האלה אני נותן דוגמאות, בעיקר של יהודים, אבל לא רק. יש סיפור רומנטי של זוג שהוא היה קתולי והיא הייתה פרוטסטנטית, ומשום כך קברו אותם בשני בתי קברות שונים, אבל שמו אותם ככה שהם יהיו ממש קרובים לגדר, ועשו איזשהו פסל מלמעלה שמחזיקים את היד, רומנטי אחרי מותם. אז זאת ההרצאה של מצבות. ההרצאה הזאת מדברת על הארכיון של בעל הרולסן, מה שנקרא הארכיון הנאצי. היא מתאימה אולי אפילו במיוחד ליום השואה, להעשרה של יום השואה. היום הארכיון הזה נראה פחות או יותר ככה. בארכיון הזה יש כ-30 מיליון מסמכים מתקופת השואה. הוא הוקם במהלך המלחמה ב-42-43 על ידי בנות הברית, שבעצם אמרו אנחנו צריכים לתעד את זוועות הנאצים ועוזריהם, והם אספו מה שאפשר לאסוף. כמו החיילים שלנו שהיום אוספים מסמכי שלל מחמאס, אז בנות הברית עשו גם את זה. כמובן שלא הכל נשמר, כי הגרמנים לקראת הסוף הם שרפו מה שאפשר לשרוף, אבל יש פה הרבה מאוד חומר. יש פה חלקי רשימות טרנספורט ומסמכים אישיים ותמונות אפילו, וגם יש במאגר הזה לא מעט מסמכים של אחרי המלחמה, שזה מה שיפה. יש כרטיסי ניצול, ובכרטיסי הניצול האלה גם הבן אדם בעצמו חתם. אז יש את חתימת ידו של האדם, זה נדבך נוסף לסיפור שלנו. אז זאת ההרצאה לגבי הארכיון הנאצי. מה רציתי פה להראות? נדמה לי שזה קשור, למה זה זה קשור? השקף שדיברנו עליו קודם, שמתוך רישום הנישואין, בגלל זה שאלתי איפה הוא, אז הגענו אליו. כן, אבל זהו, אני חושב כן, זה שקף מההרצאה של המסלול, מסלול החיים, כי בו בעצם יש פה שתי דוגמאות של רישומים מ-57, מה שאמרנו קודם בהרצאה של העיתונות, אז זה קטע ממש מעיתון ואפשר לקרוא מה כתוב פה. ומצד שמאל זה תעודת רבנות מרחובות 1931, זה קצת הרבה לפני קום המדינה, ועדיין המסמכים האלה נשמרו. שוב, חלק משמעותי ממה שאני מראה זה שיש מה לחפש, חברים. אם המשפחה שלכם, אתם יודעים שהיא הגיעה לפני קום המדינה והתחתנו כאן,
אז יש מה לחפש. זאת אומרת, יש מסמכים שאפשר למצוא אותם עדיין. אה, זה, אני חושב שההרצאה הכי מעניינת אותי לפחות, זה הטכנולוגיה לעזרת הגנאלוגיה. זה בעיקר, אני רוצה לייעד אותה לארגונים טכנולוגיים שמדברים את השפה שגם אני מכיר מהתכנות. אז למשל, את השקף הזה, כשאני אשאל מי יודע על מה אני מדבר פה, על מה יש בתמונה, אז אני מקווה שהאנשים הצעירים, אולי בני ה-25-30, אולי לא ידעו על מה מדובר, אבל זה אינדקס. וזה אינדקס, זה משהו שקשור למה שאנחנו עושים, למה שאנחנו מתעסקים איתו במערכות מידע. דוגמאות נוספות מאותה הרצאה אני מביא כלים עכשוויים, כלים של מה שנקרא AI, אינטגרציה מלאכותית, ובמקרה הזה יש לנו כבר כלי אינטגרציה מלאכותית שכבר הוא יצא מהמסגרת הזאת של אינטגרציה מלאכותית כי קוראים לו זיהוי פנים. ברגע שהטכנולוגיה מקבלת ומתגבשת מספיק, אז היא כבר הופכת להיות משהו, כלי ברור. אז כאן יש לנו למעלה שתי תמונות. מצד ימין תמונה של נשים שאני לא יודע מי הם, לא כתוב מאחור שום דבר. אני יכול לנחש באיזה שנה פחות או יותר. יש אנשים מומחים שידעו להגיד לי פחות או יותר טווח של מתי צולמה התמונה הזאת. ומצד שמאל, הגברת שבאמצע זה הסבתא שלי, הילדה מצד שמאל שלנו, הקטנה יותר, זה אימא שלי. וזו תמונה שצולמה ב-1933, ואני רציתי לדעת האם הסבתא שלי כנראה אולי מצולמת בתמונה קבוצתית. עשיתי מחקר, עברתי על מספר תוכנות של זיהוי פנים, מה שיש חופשי, כן? אני לא הולך עכשיו לשב"כ שלנו וסוחר משהו. וזאת התמונה הכי טובה שאני הצלחתי למצוא. יש Family Search, זה אתר של המורמונים, יש שם אופציה לעשות זיהוי פנים, וזאת הגברת מהתמונה הימנית שקיבלה את הציון הכי גבוה. בינינו, כשאני מסתכל על זה, אני לא יודע אם זה באמת, קשה לי להגיד שוואלה זה באמת זאת האחת, אבל יש פה הפרש של שנים, כי אם התמונה הימנית צולמה ב-1920-25, אז אולי, לא יודע, זה חלק מהאתגר שלנו עם ה-AI. ממשיכים עם האתגרים של ה-AI. אז עוד תמונה שמצאתי בערימת התמונות של אמא שלי. יש פה תמונה של איזשהו מצעד צבאי בבודפשט. אני מניח שיש מומחים שיגידו בדיוק איזה חיילים אלה, אם זה גרמנים או הונגרים. סביר ומה להניח שזה הונגרים. אני גם חושב שזה הונגרים, כי את הגרמנים כבר לא, את הסבא שלי כבר לא היה שם בשביל לצלם אותם, אז גם לא נראה והם גם לא שבס... היו מנגנים, הם היו עושים דברים יותר... נכון, נכון. כי כשהגרמנים כבר נכנסו להונגריה במרץ 44, הם לא באו בשביל לנגן, הם באו בשביל גם לחנך את ההונגרים וגם להרוג את היהודים, והם הצליחו גם בזה וגם בזה. אז התמונה הזאת, מה שמעניין פה זה איפה היא צולמה. אז אפשר להשתמש בתוכנה מסוימת שקוראים לה, נדמה לי, גוגל לנס, כן? וגוגל לנס למד. מה זה למד? כמו שמלמדים תוכנת AI היום לזהות חתולים. מה עושים? לוקחים הרבה תמונות של חתולים ואומרים לו, זה חתול. הוא מעבד, עושה מזה דיגיטציה, ואם תיתן לו תמונה של חתול, הוא אולי מבחינה סטטיסטית ידע להגיד לך. אז כאן אנחנו רואים בצד ימין את התמונה, איך גזרתי אותה כדי שהוא יאכל את זה, ומצד שמאל את התוצאות השונות שהוא נתן לי. נדמה לי בוא נגיד שמוזיאון הלובר זה כנראה לא, אבל הנה בודוארי, פאלוטה בבודפשט, זה הרבה יותר מתאים. כי זה גם בבודפשט וגם אם אני מסתכל על זה בעצמי, זה נראה מקביל. אז זה חלק מהאתגרים שיש לנו היום, גם בשוטף, כשאנחנו מנסים להשתמש בתוכנות AI, וגם בגניאולוגיה, כי זה בעצם עוזר לנו.
וזהו, נכון, עמדתי בזמנים, או אפילו יותר מדי. אז כאן יש לכם את שמות ההרצאות, עברתי אני חושב כמעט על כולם, נכון? שמות משפחה, מהי גנאלוגיה, איך צומח עד, כתבו עליו בעיתון, מצבות, הארכיון הנאצי, מסלול החיים, והטכנולוגיה לעזרת הגנאלוגיה. אמ, אפשר להתאים את ההרצאה, זה בעיה מבחינתי, כי אני יכול לדבר שעות על כל דבר, יש פה הרבה מאוד נושאים והרבה על מה לדבר. אני גם יכול להתאים את זה לארגון, כי למשל, אם יש לנו ארגון שמתעסק ברפואה, אז יש לי איזה דוגמה, או שתיים או שלוש, כמה סיפורים, שאני יכול להתאים את זה, את הסיפורים שאני נותן, שיהיה יותר מעניין לקהל הזה. אני ממליצה לכולם לעשות צילום מסך, שיהיה לכם ככה כבר את המחירון של צביקה, כשתרצו להזמין אותו, ויש פה גם את הטלפון שלו. אז יש פה את הטלפון שלי, ויש פה גם למטה את האתר תדמית של אתר אינטרנט, שאני למדתי ובניתי, שלא לדבר על התוכן והתמונות, זה הכל של המשפחה, וחוץ מסיפורים של אחרים ששמתי שם, אבל את האתר בעברית אני בניתי בעצמי. אז יש לכם פה, אפשר שעה, שעה וחצי, קהל. אני מרצה את ההרצאות האלה כבר 3 שנים בערך. גם אצלי בארגון באמדוקס נתתי אחת מהם, גם בשם עולם אני עושה את זה כל הזמן, אני רוצה והגיעו גם לכאן. לספר לכל מי שנמצא איתנו כאן, שגם מה שכתוב בשורה האחרונה, מחקר גנאלוגי פרטי, אז מעבר לזה שכל אחד באמת יכול להזמין מחקר על המשפחה שלו, זה משהו שאפשר גם להזמין עבור פורשים כמתנה, שיכולה להיות מאוד משמעותית עבורם. דווקא בפרישה פתאום לפגוש בן אדם מקרובי משפחתו שהוא אפילו אולי לא ידע עליו, דברים כאלה. לאימא שלי זה קרה בגיל 70, שהפגשתי אותה עם אנשים שהיא לא הכירה מהמשפחה, וגם באמת כמתנת יום הולדת, משהו כזה, זה יכול, למי שממש נוסטלגיה, היסטוריה, מדבר אליו, זה בול מתנה מדהימה שאפשר לתת לבן אדם. מה שכתוב כאן, הצעת מחיר לאחר בדיקה, כדי באמת לדעת מה בדיוק רוצים לעשות. אפשר להבין שיש לזה נפחים שונים של עבודה, לפי מה שמבקשים. אז אני רוצה לפתוח את האפשרות כאן לשאלות, למי רוצה לשאול שאלות. אני לפני רוצה שאנחנו להגיד עוד מסיימים. דבר אחד ששכחתי והוא חשוב לי, שמהניסיון שלי מהכמה שנים שאני עוזר, הדובדבן של הקצפת של מה שאני עושה זה לחבר משפחות. יש לי כבר ברזומה כמה משפחות כאלה, שגם יש כאלה שחיברתי שהם ידעו שהילדים של הסבים התפרקו ואחד הלך לפה ואחד הלך לפה, והצלחתי לחבר את הנכדים, ויש גם כאלה שבכלל לא ידעו שיש להם עוד משפחה באיזשהו מקום בעולם, ומצאנו אותם. בבקשה. שאלות מי אה, שמעוניין. כן, יש- כן, בבקשה. בבקשה. סליחה, אני מקבל מעט מדי. אתה רק נותן קצה של מזלג ולא נותן מידע. איך אני יכול להיות רגע, אני אסביר נמשך? את זה, פטריק. איך אני פשוט יכול להיות אנחנו, נמשך אם זה כל כך מעורפל וכל כך לא, סתום וכל כך אה, חפור? סליחה שאני אומר את זה. פטריק, פשוט בדרך כלל מי שנוכח בפגישות האלה הם מנהלות משאבי אנוש, והמטרה היא באמת לתת איזו טעימה והתרשמות מהמרצה. אין פה משהו שהוא מתודי, כמו שאתה מבין, יש כאן כמות אדירה של חומר, שכל מנהלת יכולה להתחבר לאיזשהו תחום אחר, למשל משהו שהוא שמות משפחה, זה משהו שהיא יכולה להגיד, אוקיי, זה מתאים, היא מכירה את האוכלוסייה שלה, והיא תגיד, זה מתאים. מישהי אחרת תגיד, וואו, אני רוצה להביא משהו מיוחד ליום השואה, כי תמיד מביאים או זה או זה, וזה משהו מיוחד, את זה אני רוצה להביא, ו, וכולי. אז זה היה טעימה באמת, וזאת המטרה. המטרה היא שהמנהלות יזמינו את ההרצאה המלאה של אחד מהתחומים האלה,
וכמובן שאנשים בארגון, כמוך, כמו אחרים, ייהנו מההרצאה המלאה. זאת הייתה המטרה. אז תודה ששאלת ואפשרת לי להבהיר. אני רוצה דווקא לספר באמת, כמו שאתה אמרת, צביקה, על חוויה שלי של חיבור בין משפחה. דווקא עשיתי את זה בברית של הבן שלי הצעיר. הזמנתי, התקשרתי לאנשים, לדודים וכולי, אמרתי להם שבמחילה בכבודם אני רוצה דווקא להזמין הפעם את הילדים שלהם, ולא אותם בעצמם, והם נורא שמחו, כי הם כבר אין להם כוח לבוא לכל הבריתות וכולי. ונורא שמחו שהם הבינו שעכשיו זה הזמן של הדור הצעיר, הדור שלנו, להיפגש. וזה היה לפני 16 שנה. והם כל כך שמחו, והם שלחו עם הילדים שלהם רשימות של איך בדיוק כל הענפים מתחברים, והם שלחו גם כל מיני כיבודים כזה עם האוכל הטעים שהם יודעים להכין. וזה היה כל כך מיוחד. היה איזה רגע מסוים שדופקים בדלת, ובמקרה האבא של הילד פתח, של התינוק, כן, פתח את הדלת, והאורח שהגיע אומר, מה אתה עושה כאן? אז הוא אומר לו, אני גר כאן, מה אתה עושה כאן? מסתבר שהם עבדו יחד במשך שנים, והם אפילו לא ידעו שהקשר המשפחתי הוא דרכי. ואת האמת שגם אני לא הכרתי את הבן אדם הזה, מסיבה מאוד פשוטה. אנשים באים לאירועים של חתונות וכולי, אומרים, נו, אנחנו כבר באים כזוג, נותנים צ'ק, ככה זה, את הילדים משאירים בבית, במיוחד כשהם כבר מתחילים להיות גדולים יותר. ואז אנחנו לא יודעים מי הילדים של הדודים שלנו, או שלא פגשנו את הבני דודים של הבני דודים, משהו דרגה חמישית כזו. אז זאת הייתה הזדמנות שיצא שוואלה, לא ידענו, עבדו יחד ולא ידעו שהם קשורים דרכי. דבר נוסף, אני אשמח שאתה תספר קצת על התוכנות האלה של ג'ני ו-MyHeritage, שכדרך גם לתעד וגם לחפש. תיעוד המחקר הוא נושא בפני עצמו. אפשר לדבר על זה ממש הרבה. יש היום מספר צורות, אה, גם אלקטרוניות, דיגיטליות, לתעד את המחקר, וציינת את MyHeritage וג'ני, שהם בעצם, ג'ני זה עץ השיתופי. רגע, עכשיו אנחנו רואים עדיין את המסך שלי או אותי? אז מספיק, נכון? אוקיי, אז עכשיו רואים את כולם, או רק אותי, לא משנה. אז ככה, אז ג'ני זה העץ השיתופי העולמי. ושם כל אחד יכול להוסיף את הנתונים, וזה פלוס ומינוס, כי כבר שמו אותי בעץ השיתופי עם שם לא נכון, אז קצת בעייתי, אבל זה לא אני עשיתי, אז בסדר. MyHeritage זה אחת התוכנות, לפניה היה דורוטרי ופמילי טרי, ויש אחד שקוראים לו גרמפס, ומהמידע שלי יש בערך 500 תוכנות כאלה, כל אחת עם הפלוסים והמינוסים שלה. אני עובד גם עם MyHeritage, לא רק, כי זה כמו בנק. MyHeritage יש לה את הקישור למאגרי המידע המסוימים שהיא מקושרת אליה, ולאחרים יש קישורים אחרים. יש גם כיוונונים, יש למשל תוכנה, קוראים לה, אם אני לא טועה, ג'נאנט, שהיא, כמה שראיתי, יותר מדברת, או יש בה יותר עצים מצרפת. עכשיו, אני לא יודע אם דווקא זה יהודים או לא יהודים, אבל שחיפשתי, יש לי דרך אגב קרוב משפחה שהוא מצרפת, והוא, כמה שאני יודע, הוא כבר עשה עלייה לפני חודש. אני עוד לא בדקתי, אבל יש כזה דבר. כאילו, מה זה קרוב במשפחה? כאילו איזה 5 דורות אחורה היו שם אחים, ומישהו היגר לארצות הברית בסוף, או לצרפת, דברים כאלה. אז
תיעוד אפשר לעשות בהרבה דרכים. יש גברת שפנתה אליי לא מזמן, שאמרה, יש לי על בריסטול את העץ, אני רוצה לתעד את זה בצורה אחרת. אז אפשר כמובן לבנות עץ, ואפשר לכתוב את זה בוורד, ולהוסיף את המסמכים ותמונות. זה בהחלט שירות או משימה בפני עצמה. אה, באמת רציתי להגיד, כשאנחנו מכניסים את העצים שלנו לתוך ג'ני למשל, או לתוך MyHeritage, מה שקורה זה שאם יש איזשהו לינקג', אם יש איזשהו מישהו שהוא משותף לעצים אחרים, פתאום אנחנו רואים את התמונה השלמה ושייכות שלנו. אז למשל, קרוב משפחה שלי שיחק קצת עם MyHeritage, והוא כתב, מה הקשר שלי לאלברט איינשטיין? מהמם, והוא, כן, כמובן שיש לו את התוכנה, מה שנקרא המשודרגת, כן? מהמם, כן, וכנראה הוא שילם ל-MyHeritage, לא משהו שהיה חינמי. ואז בוודאי. מה הוא רואה? הוא רואה ככה, אח שלו, אשתו, ואז טק, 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 כזה דרך זה וזה וזה, ואז הקשר שלו לאלברט איינשטיין. כן, אז יש לי בדיוק, אני שמתי בכוונה את העץ של ההתחלה, אתם רואים, את העץ הזה בניתי בתוכנה אחרת, זה לא MyHeritage, זה Ancestry. Ancestry יותר מכוונת לאמריקאים, או יותר נכון, היא מחוברת למאגרים האמריקאים, אז יש שם את הדבר הזה. וכמו שאתם יכולים לראות פה למטה, בעץ ההתחלה, כל הסימנים הירוקים, זה בעצם רמזים שהתוכנה אומרת לי, בוא תבדוק משהו. ועכשיו המשהו הזה, הרמז הזה, יכול להיות שהשם שמופיע בעץ שלי מופיע בעץ של מישהו אחר, מהמם. או שהאנססטרי זיהתה איזשהו מסמך שיכול להיות שהוא קשור אליי, וזה גם ההרטג' יודעים לעשות את זה על מאגרים אחרים. ואיך אומרים, מפה הדרך פתוחה לכל העולם. ואת נתת דוגמה על קרובת משפחה וג'ני, אז לפני כמה חודשים איזה מישהי מספרד כותבת לי בפייסבוק, אנחנו קרובי משפחה, ואז היא שולחת לי את התמונה דרך הג'ני, ואני לא יודע לקרוא את זה, כן? זה השרה, איזה דודה של סבתא של דור שלישי, איזה 10 כאלה, אני אומנם איש הייטק, אבל פוינטרים זה קשה לי, אז יש הרבה מאוד כלים. יש הרבה מאוד מאגרים. יש לי קבוצת וואטסאפ, דרך אגב, שקוראים לה טיפים לגנאלוגיה, יש שם 90 איש בערך, אנחנו קבוצה שקטה, אני מפרסם מדי פעם משהו שאני מוצא, לא כל יום, כי זה יותר מדי, אני פותח אז אותה, אפשר להצטרף, אפשר פשוט לשלוח לך לטלפון שלך, אז אתה יכול לכתוב אותו רגע פה בצ'אט, את הטלפון. אני אשים את הקישור לוואטסאפ. מעולה. כן, יש לי כזה דבר. שנייה. פעם בשבוע אני פותח אותה לשאלות, חוויות וסיפורים, ואנשים שמים את התמונות של הקרובים שלהם, ואנחנו מחליפים מידע. עכשיו, הקבוצה היא לא, היא פתוחה לכולם, כך שיש שאלות וסיפורים על כל העדות. מצוין. אז אז הנה, פטריק, אתה מוזמן להצטרף לקבוצה הזאת של הוואטסאפ, ולקבל גם טיפים ורעיונות ומענה על שאלות מצביקה. אז הנה, אני גם מצטרפת. זה בוודאי. מרתק אותי התחום הזה, אני... אמנם אני צריך כנראה ללמוד צרפתית, אבל אה. מה? לא הבנתי. למשל, אחת הדוגמאות שאני מראה במסלול החיים, זה אמרתי קודם, רישום מאלג'יר. והרישום מאלג'יר, מכיוון שבאותה תקופה היה תחת שלטון צרפתי, אז הרישום הוא בצרפתית. אז פטריק יכול לקרוא את כהן שנולד באלג'יר. ויש דוגמאות כאלה למכביר. מרתק. בכל זאת, תרשום גם את הטלפון שלך, כי איכשהו אני ניסיתי עכשיו להצטרף, ולא כל כך עלה בידי. אני עשיתי join chat, ואז הוא אמר ש-request to join, הצליח עכשיו בעצם.
עכשיו זה יצא. רואים כתבתי את הקישור ונתתי את הטלפון ואת שלי. הטלפון, מצוין. יופי. נכתוב גם את זה, אבל אם, הצ'אט הזה הוא חי כל עוד השיחה הזאת חיה, נכון? מה? עשיתי את המסך קודם, אז יש לו את זה, את הנתונים שם, חוץ נו. בקיצור, אפשר לרשום את הטלפון שלך וליצור איתך קשר גם ישירות, ושתצרף את האנשים כן, לקבוצה כן, הזאת. אין שום בעיה. אה, יש עוד למישהו, מישהי שאלה, מישהי הייתה רוצה לשאול משהו? לא מדובר גם כן על הטסטים של DNA. גם היה צריך להגיד משהו לפחות, משפט. נכון, אני רוצה דווקא להגיד על זה. בתור מי שככה, הייתי סמנכ"לית של חברת IT בעבר, וככה בתור מי שגם שיווקה את החברה, אז כל הזמן ניגשתי לאיזשהו בניין משרדים ולאיזושהי חברה מסוימת, וכל פעם הצעתי להם את השירות שלנו, פעם נפגשנו, פעם זה לא הסתדר וכולי, וככה 5 שנים אני מחזרת אחריהם. עד שיום אחד היא מתקשרת אליי, המנכ"לית שמה, ואומרת לי, תגידי, לסבתא שלך קוראים מרים ולסבא שלך קוראים אפרים? אז אני אומרת לה, כן. אז היא אומרת, יופי, אנחנו קרובי משפחה. אחרי זה הם גם הפכו להיות באמת לקוחות שלנו, אבל זה באמת היה התוצאה של מבחן גנטי, שדרכו הם גם מצאו מישהי שהתחתנה עם קצין בריטי, רחמנא ליצלן, ועברה לגור באנגליה, ומשם לאוסטרליה, והם גילו באמת שיש לה בן, והבן הזה הוא קרוב משפחה שלהם, שדרך הבחורה הזאת שהתחתנה עם הקצין הבריטי, כמובן שגילו את זה דרך הגן היהודי, כי הגן הזה נשמר, היא יהודייה. וגם הוא. אז זה היה ממש מרתק לראות איך הם הצליחו לאתר, בין היתר אותי, כן? אבל גם קרוב משפחה, שלא היה להם סיכוי אפילו לדעת את כל הסיפור הזה עם הקצין הבריטי. כי הם לא חשבו לחפש. כן. אז אורן, אתה רוצה להגיד עוד משהו על הגנטיקה? לגבי ההערה של פטריק לגבי DNA, אז בהחלט בהרצאה של הטכנולוגיה, DNA יש לו שקף שלם משלו. אוקיי. אני יופי. פחות מזכיר את זה כי ככל שאני נכנס לזה, יש אז בזה אתגרים מסוימים. אני אני אציין שבשיחות שלי עם צביקה שמעתי המון סיפורים, מלבד הסיפורים ששמעתם היום על אותה ורה ואיך התגלגלה להתחתן דווקא עם מישהו שהרוויח בלוטו וירדה מהארץ וכולי, כל הסיפורים האלה. יצא לי לשמוע עוד סיפורים, זה מרתק, זה מדהים לראות איך החיבורים האלה קורים, ושאפשר לראות גם איך לאורך ההיסטוריה וההשפעות של מלחמות, מעברים, ומה בעצם האבות שלנו הביאו ואיך אנחנו היום תוצר של הדברים האלה, וזה מאוד מעניין. אז אני רוצה להגיד לך תודה, צביקה. אם יש לך עוד משהו להגיד, אז וולקאם. תודה לכולם, ואני מקווה שנתראה. כן, אז נשמח באמת להתראות שוב, ושיהיה לכולם המשך יום מקסים. תודה תודה, רבה. תודה. תודה, תודה למשתתפים. ביי, להתראות.